בוקר טוב ושבוע טוב. היום יום ראשון ג' באב, התשע"ח, 15 ביולי 2018. אני פותח את ישיבתה השבועית של הממשלה. אדוני, בבקשה. בוקר טוב. במהלך השבת פגענו בחמאס באופן משמעותי וקשה. המדיניות שלנו ברורה, מי שפוגע בנו, אנחנו פוגעים בו ובעוצמה רבה. זה מה שעשינו אתמול. צה"ל הנחית על החמאס המכה הקשה ביותר מאז צוק איתן. אני מקווה שהם קלטו את המסר, אם לא, יקלטו אותו בהמשך. שמעתי שאומרים שישראל הסכימה להפסקת אש שתאפשר את המשך טרור האש של העפיפונים והבלונים. זה לא נכון. איננו מוכנים לקבל שום התקפות נגדנו, ונגיב בהתאם. אתמול שוחחתי עם נשיא ארה״ב דונלד טראמפ, דנו בסוגיות ביטחוניות ומדיניות לאור ההתפתחויות באזור. כמובן, בראש ובראשונה, על סוריה ואיראן. כפי שאתם יודעים, הנושאים האלה יעלו גם בפסגת הנשיאים בהלסינקי. אני כמובן שוחחתי עליהם ביום רביעי גם עם הנשיא פוטין. אני הודיתי לנשיא טראמפ על המדיניות התקיפה שלו נגד איראן, כי מאז נקיטת המדיניות הזאת אנחנו רואים את ההשפעה הגדולה על איראן ובתוך איראן. הנשיא טראמפ חזר בבהירות חדה על המחויבות שלו לביטחון ישראל ועל נכונותו לעזור למדינת ישראל בתחומים שונים, ואני כמובן הודיתי לו על כך. אני שמח לארח היום את ניק מילאשב, יושב ראש ועדת הרגולציה של ה-OECD. הוא הגיע לישראל כדי להציג דוח על מצב הרגולציה בישראל. ה-OECD מצא שלישראל הישגים רבים להפחתת הרגולציה בשנים האחרונות, בזכות המאמצים הרבים שהובלנו כאן כולנו יחד. אנחנו נמשיך לפעול כדי לחתוך לבירוקרטיה למען אזרחי ישראל. תודה רבה לכם.